תמר, בבקשה. תודה, תודה קובי, ותודה לנחמיה שפסלר. אם הצופים בבית הם פחות או יותר 20 שנה, 30 שנה צעירים ממני, אתם ודאי זוכרים שהיו הרבה שנים בארץ שאסור היה לשאול את השאלה מה עושים עם הכסף, כמה כסף, למה כסף. בוודאי לא שואלים את השאלה הגסה, כמה כסף יש לך, אבל היום אתם יודעים שבמערכת החינוך בארץ, בארצות הברית, במדינות מתקדמות, מלמדים ילדים כבר בכיתה ב' את העקרונות של התנהלות מול הכסף. אז על אחת כמה וכמה בעת מלחמה ומתח, כפי שאנחנו חווים עכשיו, השאלה מתבקשת, מה לעשות עם הכסף? ונחמיה שטרסלר, שאנחנו מכירים אותו כבר שנים רבות, שיתפנו פעולה הרבה שנים בנושאי כלכלה, הוא עורך בכיר לענייני חברה וכלכלה, כלכלה וחברה בעיתון הארץ, התנדב לגלות לנו מה הוא חושב שאפשר לעשות עם הכסף. נחמיה, בבקשה. ולפני שנחמיה עולה, אולי אני אבקש מכולם לפתוח את החלונות כדי שנראה מי נמצא כאן. יש פה 2,000 מאזינים, אפשר למצוא חברים לפי התמונות. תודה. נחמיה, רק תלחץ על unmute. לחיצה חזקה, בדיוק. תודה רבה. אז ערב טוב לכולם. כן, קשה להגיד ערב טוב בימים כאלו, אבל בכל זאת. שם ההרצאה, כמו שתמר אמרה, זה מה לעשות עם הכסף. כלומר, מה לעשות עם החיסכון שלנו, עם ההשקעה, עם קופות הגמל, עם קרנות הנאמנות. אבל אם מישהו חושב שאני אבוא ואני אספר כאן על איזה מניית זהב כזאת שהיום אנחנו משקיעים בה ומחר מכפילים אותה, זה לא יקרה, כמובן, זה בלתי אפשרי. אבל כן נדבר על איך מתנהגים נכון עם הכסף, אבל זה יהיה בחלק ב' של השיחה שלנו. בחלק הראשון, חלק א', נדבר על מצב המשק, על הגירעון, על הפיצויים, על שר האוצר, ואם אני מתחיל במקרו, במצב המקרו, אז אנחנו רואים עכשיו בעיתונים הרבה מאוד דיווחים על הנזקים הגדולים שהתרחשו כאן ב-12 היום האחרונים, וכל אחד מודד את זה איך שהוא רוצה. יש עיתונאים שמחברים את הירידה במחזור של החברות, עם מספר המובטלים, עם מידת הנעליים שלהם, ועושים משמש אחד גדול. אז בואו נעשה סדר איך מודדים את הנזק, את הנזק שנגרם. את הנזק שנגרם מודדים על ידי בעזרת שני סעיפים. סעיף ראשון אומר, מה הנזק שנגרם לתשתיות? ואת זה אפשר למדוד. את המספר הבתים שנהרסו, את הכבישים שאינם, את העסקים שנמחקו, את המלאים שהוצאו ואינם וצריכים לחדש אותם. ואת כל הדברים האלה זה נזקים פיזיים שאפשר למדוד ולקבוע את העלות שלהם. הדבר השני, הרבה יותר משמעותי, זה לבדוק בכמה נפגענו בצמיחה, כמה אחוזי תוצר הפסדנו, כי הרי יש 360 אלף אנשים שנמצאים במילואים, ויש עסקים שעובדים בחצי מהלך, חצי קלט, יש ענפים שלמים שלא עובדים בכלל, כמו תיירות או פרסום, ועסקים ואנשים שלא קונים בקניונים, כל הדברים האלה גורמים לירידה בצמיחה. כלומר, אם היינו בצמיחה עד המלחמה של 3% לשנה, וירדנו ל-2%, פירושתו שהפסדנו 1% של תוצר, 1% של תוצר זה בערך 18 מיליארד שקל. עכשיו אנחנו עוד לא יודעים את המספרים, לא יודעים מה גודל המכה, כמה זמן היא תימשך.
כלומר, זאת המדידה, כמה הפסדנו בתוצר וכמה הנזק לתשתיות. ומכאן אני הולך קדימה לנושא שני שרואים אותו כל הזמן בחדשות, ולנושא קוראים גרעון. מה יקרה עכשיו עם הגרעון? ומה זה הגרעון? די פשוט, ההפרש בין ההכנסות של הממשלה להוצאות שלה. והמצב הוא לא טוב, כי אנחנו יודעים שההכנסות ממיסים הולכות ויורדות, בגלל שהמשק נעצר, בכל זאת, יש האטה, ואנחנו יודעים שמצד שני, ההוצאות מאוד הולכות וגדלות, ובגלל ההוצאות הביטחון, והפיצון שנצטרך לשלם, כלומר, הפער הזה, שזה הגרעון, הולך וגדל. ואז אתה שומע אנשים טובים, במרכאות, שאומרים, תזרקו כסף בהליקופטרים, תפצו את כולם ב-100% ויותר, כל מי שטובע צריך לקבל כל מה שהוא אומר, כל פגיעה בכל עסק צריך פיצוי מלא. זה נשמע טוב, דרך אגב, אחד האנשים שאומר את זה ככה בבוטות, זה ברקת, שר הכלכלה, שאיך נאמר עליו, אין לו מטען יתר בחלק העליון של גופו, בראש. אבל בכל מקרה, הוא אומר, מה אתם שם בודקים באגף התקציבים תוכניות, זרקו כסף לכולם, תנו לכולם, אבל מה תהיה התוצאה? מה תהיה התוצאה? התוצאה תהיה גרעון גדול מדי, מסוכן מדי, הורדת דירוג האשראי של ישראל, העלאת הריבית ואז נפקיע למשכנתאות, ואיך זה פוגע בעסקים, ואיך אתה הריבית הגבוהה לא מאפשרת לך להפקיע, וכל הרעות החולות של הורדת דירוג, שאנחנו מאוד מפחדים מזה. אז נכון שבתקופה כזאת הגירעון יעלה, כי כמו שאמרנו, הכנסות יורדות והוצאות עולות, אבל צריך לעשות את זה בזהירות. אתה לא יכול סתם לפתוח את הקופה. למה הדבר דומה? למשפחה. משפחה, כל אחד מהמשפחות שלנו, שחוטפת איזה מכה וההכנסות שלה יורדות וההוצאות עולות. האם אתה תגדיל באותו זמן הוצאות בלי חשבון? הרי הבנק יעצור אותך, הרי יום אחד הבנק יגיד, אני לא נותן לך יותר אשראי, אני עוצר אותך, ואז תצטרך בבת אחת לרדת בצורה חדה מאוד ברמת החיים שלך. אז אתה לא רוצה להגיע לשם. כלומר, צריך לעשות את כל הדברים האלו ממש ממש בעדינות. אבל יש גם דרכים נוספות, קלאסיות, לנצל את ההזדמנות, ולקצץ 9 מיליארד שקל בכל הכספים האדירים האלה שקיבלו המפלגות החרדיות והמתנחלים בשטחים ועוד גופים כאלה שקיבלו 13.6 מיליארד בשנתיים. אז יש לנו עוד שנה שאפשר פשוט לעצור ולא לתת, ויש לנו חלק מהשנה שאפשר גם כן לעצור ולא לתת, וזה 9 מיליארד שקל, סכום עצום, זה 0.5% של תוצר, ואת זה אפשר לעצור ולא לשלם. פה אפשר להוריד ולקצץ במספר המשרדים המטורף, 37 שרים יש עכשיו, יש יותר מ-30 משרדים, בשביל מה? יש משרדים מגוחכים הרי, לא נפוצים, עם אנשים לא נפוצים, למה לא לקצץ את זה בהזדמנות הזאת, וככה להביא את הכסף מהמקום שלא מביא צמיחה, אל מקום שכן עוזר למשק וכן מביא צמיחה. אז זה הדברים שאפשר לעשות בנושא הגרעון. דבר אחד חשוב צריך לשמור, אסור שהעסקים יפשטו רגל. למרות שאמרתי שצריכים להיות זהיר, יש נושא אחד שאתה צריך לשמור עליו מכל משמר. אם יש עסקים שנפגעים, ויש עסקים שנפגעים, חייבים לעזור להם, חייבים לתמוך בהם, זאת השקעה נכונה של עסק שהיה טוב עד המלחמה, ורק בגלל המכה הזאת נכנס למצב קשה, ולא צריך לעזור כדי למנוע פגיעה גם בתעסוקה וגם בתוצר. עכשיו אני רוצה לתת כאן זווית אופטימית למצב, כן, למרות המצב הקשה. המשק הישראלי עבר דברים קשים מאוד, הרבה יותר קשים מבחינה כלכלית מהמצב הנוכחי. מספיק שאני אזכיר את האינטיפאדה השנייה,
שהייתה בשנים 2000-2003. אז, באותם שנים, פחדנו אפילו לעלות על אוטובוסים, פחדנו ללכת לקניונים. המשק ממש נעצר, האבטלה עלתה ל-15%. הדולר הגיע אז ל-5 שקלים, היום זה 4 שקלים, מאז, מ-2002, זה היה יוני 2002. השיא היה דרך אגב ב-11 ביוני 2002, 4.996, דבר מטורף. זה מה שקרה אז ב-2002, במרכזה של האינתיפאדה השנייה. והיתרות של הדולרים ירדו, ומאזן התשלומים היה שלילי, והיחס בין החוב לתוצר היה היום ונורא. היום, עם כל המכה הזאת, אנחנו לא במצב הזה. נכון, הדולר היה פיחות של 4%, אבל 4% מהיום של תחילת המלחמה. לא 40%, ויחס החוב תוצר הוא עדיין 60%, וזה יחס טוב בינתיים, וגם אין לנו בעיה במאזן התשלומים, ויש יותר מכך, 200 מיליארד דולר ברזרבות של בנק ישראל. כלומר, בואו נשים פרופורציות. המצב הוא לא נורא כמו שהיה בפעמים קודמות, ואני יכול עוד לחזור עוד בהיסטוריה. כלומר, אנחנו יכולים גם לצאת מזה בלי אסונות איומים מבחינה כלכלית, אני מתכוון. אני רוצה לדבר על עוד דבר אחד מקרו-כלכלי, שתראו בעיתונים, יש כותרות שבמס רכוש למשל, יש 18 מיליארד שקל קרן, כאילו יש כסף בצד, 18 מיליארד, אז מה הבעיה? בוא ניקח ונשתמש בו. חברים, צריך להבין, אפילו אם יש שם 18 מיליארד במזומן, בקופסאות, עדיין, כאשר אתה מוציא את הכסף הזה וקונה איתו או נותן אותו לפיצועים, לצבא, לכל דבר, זה בדיוק כמו הגדלת גירעון. מדוע? כי לקחת והגדלת את ההוצאות, לא משנה מאיפה לקחת את זה, תקרא לזה קרן פיצועים, תקרא לזה קרן מס רכוש, תקרא לזה איפה אתה רוצה, זה לא משנה, עדיין הגירעון יעלה, זה בדיוק כמו שהממשלה מוציאה עוד כסף בלי שיש לה הכנסה מהצד השני. אז אין פה פטנטים, גם הקרן הזאת לא פותרת את הבעיה של הגירעון. ולפני שאני עובר לחלק השני, כמו שהבטחתי, אני רוצה להגיד מילה, אולי נקרא לזה הפוגה קומית אפילו, חצי קומית. יש לנו את שר הכלכלה שדיברתי עליו כמה מילים, כמו ברקת, ופתאום אני רואה ידיעה בעיתונים שבשקט בשקט משרד הכלכלה הוציא הנחיה לרשתות השיווק להפסיק לסמן מחירים על גבי כל מוצר ומוצר. הם טענו כל מיני טענות שאין כוח אדם, זה קשה להשיג עובדים, מה שמאוד לא מדויק, אבל בכל מקרה הוא אפשר להם להפסיק לסמן מחירים. עכשיו אם אתה נכנס לסופרמרקט, הבלגן בעיצומו, כלומר גם אין מחיר על כל מוצר ומוצר, זה חוק משנת 98 שעשה נתן שרנסקי, שהיה בן אדם חכם, שר הכלכלה דאז, שר התעשייה קראו לזה דאז, שהכניס את החוק הזה, וככה אנחנו נהנים כבר 25 שנה מזה שאתה רואה את המחיר, אתה יכול להשוות בסופר בין תירס כפור לתירס בקופסה לתירס טרי, כי אתה רואה את המחיר. אתה יכול על המדף לבחור משהו שיותר מתאים לך, יותר זול. אתה יכול גם להשוות בבית בין קוטג' של טהרה לקוטג' של תנובה, בין קוטג' שנקנה בחנות א' לקוטג' שנקנה בסופר ב'. אבל עכשיו אתה לא יכול. הוא אפשר להם לא לסמן מחירים. באופן סודי, פתאום ראינו את זה, העיתונאים, והתחלנו לצעוק. אז גם אין סימון על המוצר, וגם אין סימון על המדף. מי שקונה, ואתם קונים בסופר,
תשימו לב, כל הסימון נפסק בבת אחת. למה? כדי שהם יוכלו להעלות מחירים על הגב שלנו? כדי שהם יוכלו לקחת יותר מי שנדע? הרי ניקח את המוצר ורק בקופה יגידו לנו כמה זה עולה. אם יגידו לנו. זה הדבר הכי גרוע ששר כלכלה יכול לעשות. ולמרבה האימה, טוב, האימה זה מילה מופרזת, למרבה האסון הכלכלי הזה, שר, לא שר, אלא יושב ראש ההסתדרות, הוציא בדיוק עכשיו מכתב היום, שהוא פונה לשר הכלכלה, לברקת, כדי שזה יגרום, כדי שזה ידאג שהסופרים לא יעלו את המחירים ככה סתם, כי יש לקוחות שטוענים שהמחירים עולים. אז לא רק שהוא לא דואג לכך, אלא מאפשר להם לעשות את זה, מקל עליהם על ידי כך שהוא מונע, מאפשר להם לא לסמן את המחיר על כל מוצר ומוצר. טוב, זה היה מספיק בשביל המקרו, ונעבור לנושא השני שהכנתי, שהוא לא פחות חשוב, ושוק ההון ומה לעשות עם הכסף. תראו, מה שקרה בשוק ההון, עשיתי היום סיכום, ככה מתחילת המלחמה ועד היום, זה גם כן לא אסון גדול קרה. מה קרה? המניות ירדו בממוצע ב9%. אוקיי, זה לא מעט, אבל זה 9%. זה לא יותר מ9%. אגרות החוב לעומת זה, כמעט ולא ירדו. האגרות החוב של המפעלים, כלומר הקונצרניות, ואגרות החוב של המדינה בממוצע, ירדו ב0.5% ב-12 הימים האלה. כלומר, לא בהרבה. מי שהחזיק אותם, כמעט שלא הפסיד. מי שהחזיק מניות, אמרתי, ירידה של 9%. רציתי להוסיף כאן שבאירועים כאלה מג'וריים, כאלה חמורים, כמו שעברנו, בפעמים קודמות, אגרות החוב כן ירדו, כי הציבור זרק קופות גמל, מכר קופות גמל, כלומר, מכר את ההחזקות שלו בקרנות נאמנות, מכר ומכר בהיסטריה, והאגרות החוב ירדו מאוד. הפעם זה לא קרה. למה זה לא קרה? כי לדעתי, כל הקבוצה הזאת שמאזינה לי וכל הציבור כולו, התבגר מאוד. הם ראינו כולנו שבמקרים קודמים, כאשר היו ירידות חדות כאלו, אם האגרות החוב ירדו מאופן חד, אם הם אחר כך עלו באופן חד. ראינו את זה גם מניות שירדו באופן חד, ואחר כך עלו באופן חד. ואז אנשים התחילו לומר לעצמם, לא נזרוק את הקרנות הנאמנות, לא נזרוק אותם כל כך מהר. בואו נחכה, לסיום כל האירוע הזה, ולכן, כי צריך להבין, בן אדם שאפילו מוכר עכשיו, והירידות נמשכות, נניח של המניות, נניח, מוכר עכשיו והירידות נמשכות, מתי הוא יודע, מתי הוא מחליט לחזור לשוק המניות, או לחזור לשוק אגרות החוב, הוא לא ידע הפעם, הוא לא ידע למצוא בדיוק את השפל הזה, שאז הוא קונה, הוא לא ידע, כי אז דווקא המצב יהיה הכי חמור, יהיה עוד ועוד ירידות, הוא לא ידע לקנות שם, מתוך שידע מראש שזה השפל, ומאז לעלות. מה שיקרה, שהוא לא ידע מתי לחזור לשוק, ואז הוא יפסיד את כל גל העליות. כלומר, האנשים הגיעו למסקנה, המספרים מלמדים את זה, המספרים, לא הדיבורים, הדיבורים זה כלום, המספרים של הבורסה מלמדים, שלא, הפעם לא זרקנו קופות גמל, לא זרקנו קרנות נאמנות, ולכן אגרות החוב כמעט שלא ירדו, והמניות ירדו ב9%. בנושא הזה, כולם זוכרים כנראה את המקרה של דן חלוץ. דן חלוץ, הרמטכ"ל, שמכר, לא פחות ולא יותר, את התיק המניות שלו ביום פתיחת מלחמת לבנון השנייה, קיץ 2006, מכר את המניות שלו, בתוך שהוא אמר, מה, יש מלחמה? דרך אגב, דן חלוץ למד כלכלה, זה החלק המצפיק פה, הוא למד איתי
לתואר הראשון, הייתי במחזור שלו לתואר הראשון. בכל מקרה, דן חלוץ מכר את המניות שלו, ואז כמובן היה רעש גדול שזה התגלה, אבל הוא לא ידע לחזור לשוק מתי שהשוק עלה, והשוק עלה די מהר. הייתה מכה גדולה מלחמת לבנון השנייה, אבל תוך חודש, תוך חודשיים, המשק התאושש, הבורסה התאוששה, זה היה גל עליות. כלומר, מי שזכר גם את המקרה הזה, אמר לעצמו, רגע, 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 אני יותר חכם מדן חלוץ, אני בינתיים לא אעשה כלום. חברים, זה לא המלצה לא לעשות כלום בתיק המניות שלכם, או תיק אגרות החוב, אבל לעשות את זה בשום שכל, לאט, לבדוק, לא בהיסטריה, לא בבת אחת. אני גם יכול להזכיר לכם שבקורונה היו ירידות גדולות ב-2020, מי שמחר אז הפסיד את כל העליות של 2021, ויש לי עוד הרבה דוגמאות על משבר 2008 ועל משברים דומים. כלומר, בסך הכל לא רצוי לעשות שינויים חדים או שינויים דרמטיים בעיצומו של משבר. לרוב אתה מפסיד מכל הכיוונים, מוכר בירידות, לא יודע להרוויח בעליות, אתה צריך להיות מקצוען, מקצוען סופר, כדי לעשות את זה נכון. אז מה בכל זאת עושים אם יש לך כסף פנוי, או שאתה רוצה בכל זאת להקטין את רמת הסיכון? בעולם שלנו, גם בארצות הברית וגם בישראל, אנחנו רואים שיש פינוי גדול במה שנקרא בתשואה של אגרות החוב. זה לא התחיל עכשיו, זה כבר תהליך של כמעט שנה, אבל בפועל, אם אתה רוצה לקבל הכנסה בטוחה, כמה שאגרות חוב של מדינת ישראל הן בטוחות, וכנראה שכן, אתה יכול לקנות למשל אגרת חוב של המדינה, שהמדינה מנפיקה לעשר שנים, בדקתי את הריבית, הריבית ברוטו היא 4.4%, והריבית נטו, מה נשאר לך אחרי שמורדים לך מס? 3.7% לשנה, נטו. זה ריבית שלא הייתה לנו המון שנים, כי הריביות היו מאוד נמוכות. כלומר, מי שרוצה הכנסה בטוחה, יציבה, לאורך, לעשר שנים, פדיון בעוד עשר שנים, הוא יכול לקנות אגרת חוב כזאת, ולקבל 3.7% לשנה. למרבה הפלא, אתה יכול לעשות את זה גם באגרת חוב אמריקאית. גם אגרות החוב האמריקאיות לעשר שנים נמצאות באותה תשואה נטו. התשואה ברוטו שלהם זה 4.8, אבל צריכים לשלם עליהם מס גבוה יותר, ולכן נטו אתה עוד פעם מקבל 3.7, כמו האגרת חוב הישראלית. זאת גם אפשרות, אבל יש שם סיכון של שערי מטבע, מה יעשה הדולר מול השקל, האם הדולר תמיד יעלה, אבל היום אחד גם הוא יכול לרדת, יש פה סיכונים. אבל אלה שני מסלולים בגדול, שהם יחסית בטוחים, שזה אגרות חוב, ולא מניות, ובדרך מסוימת, גם להיות סולידי, וגם שתהיה לך הכנסה הגיונית, לעשר השנים הבאות. תמר, אני חושב שפה אני אעשה הפסקה ואקבל שאלות, אם יש שאלות. אני אשאל איזו שאלה, מי שלא למד כלכלה, מי שלמד כלכלה זה האחריות שלו, אבל אנשים כמוני וכמו רוב האנשים כאן שלא למדו כלכלה, יש איזו מילת קסם שאומרת ורסיפי, תפזר את הכסף שלך, על כל מיני שטחים, קצת נדלן וקצת ניות וקצת אגרות וקצת כל מיני. אז אני רואה שהנדלן חטף מכה, אז זה אומר שעכשיו לא קונים נדלן ולא מטפלים בנדלן, ומה אתה חושב על הנדלן ספציפית? נכון, שאפילו בפרקי אבות כתוב לעולם, ישליש אדם את ממונו, וזה בדיוק בכיוון שאת אמרת, בדיוק במה שהתחלת לומר. אבל תראי, שנייה, נסגור. אבל תמר, כאשר
שכאשר משהו יורד, שימי לב מה שאת אומרת, כאשר הנדלן יורד, או מתחיל לרדת, אז אני לא אקנה אותו. כלומר שהוא עלה ועלה ועלה, כמה? 15 שנה, בלי הפסקה, אז כן צריך לקנות, כאשר זה רק, כאשר אתה מגיע לשיא, ואתה קונה יקר, למה דווקא לא לקנות? למה? כאשר יש ירידות, כאשר המוכרים לחוצים, כאשר הקבלנים לחוצים, ואת יודעת שהקבלנים לחוצים עכשיו, בגלל שהמכירות נעצרו, האנשים מפחדים, לא רוצים להתחייב, המשכנתא מאוד יקרה, אז אולי דווקא ההפך, אולי שיש ירידות, זה הזמן הנכון להיכנס לנדלן, אבל צריך אומץ בשביל זה, שללכת נגד התפיסה הרגילה, או הראייה הרגילה, ללכת בניגוד לפח, ורק מי שהולך בניגוד, יכול להרוויח בגדול. תודה. בטח יש עוד שאלות, אז הקהל מוזמן לשאול שאלות. כן, יש. אני אשאל בשם הקהל. אז נתחיל עם שאלות של מקרו, אחר כך אולי נרד למיקרו אם תרצה. רועי, שצופה בנו ביוטיוב, שואל, לאורך ההיסטוריה של מדינת ישראל, איזו מלחמה הביאה למדינה את המכה הכלכלית הקשה יותר, הקשה ביותר, וכמה זמן לקח למדינה להתאושש ממנה? נחמיה, אתה צריך לפתוח את המיקרופון, חכה רגע. שנייה. תפתח בבקשה, תלחץ על אנמיוט. רק שתדע קובי, לא עשיתי כלום. שמעת את השאלה, שמעת? שמעתי הכל. מצוין. שמה, התשובה היא חדה. מלחמת יום הכיפורים, 1973. אתה יודע, ההבדל העצום בין המלחמה אז למלחמה היום, שאז ממש נלחמנו על הקיום. הקיום עמד בסכנה. אנחנו יודעים שהכינו אפילו את הפצצה שאסור לדבר עליה. כלומר, היינו, איך אמר את זה משה דיין? בית שלישי. הוא התמוטט. הוא התמוטט ממש. כלומר, אין להשוות את המצב. היינו אז באמת בסכנה קיומית. אנחנו לא בסכנה כזאת היום. אסור לשכוח גם את זה. אסור לשכוח. סכנות אחרות, אבל לא סכנת קיום. בכל מקרה, אז הפסדנו תוצר לאומי של שנה שלמה. אתה מבין קובי? שנה שלמה. כמו אם אתה לוקח את, היה שם גיוס של כמעט שנה. גם אני הייתי מגויס חצי שנה. כלומר, המשק נעצר לחצי שנה. לא, אי אפשר היה לפצות בכלל, כי אם אתה לא יודעת מה לפצות, כי אם אתה תפצה, ממה תפצה? אני אפצה אותך ואתה אותי, כולם היו בבור. הפסדנו תוצר של שנה שלמה, כלומר 100% של התוצר, אני לא תזוכר שבהתחלה דיברתי שנפסיד 1%, 100%, 3% אולי, לא יודע עדיין, תלוי באורך של המלחמה הזו, אבל 100% מהתוצר הפסדנו, ונכנסנו לחוב עצום, שהיה קשה לצאת ממנו, וזה גרם אחר כך לצרות צרורות של היפר אינפלציה, והאבטלה הייתה נוראה, והעסקים פשטו רגל. מלחמת יום הכיפורים, זאת התשובה לצופה ששאל, איזה מלחמה הייתה הכי גרועה מבחינה כלכלית? תודה רבה. סופיה שואלת, איך התנהג הנדלן לאורך שנים ארוכות, לעומת השקעות אלטרנטיביות? תראה, זה אחד הדברים שקשה לי לשכנע בהם אנשים, השאלה מצוינת, קשה לי לשכנע אנשים שנדלן גם יכול לרדת. עכשיו רואים את זה, אבל אני מנסה לומר את זה הרבה שנים, וגם הנדלן ירד עד 2007, היה איזה 7 שנים עד 2007, לפני 2007, מ-2000 ועד 2007 הנדלן ירד ועוד איך. כלומר, נדלן הוא לא תמיד עולה. צריך גם לזכור את זה. אין דבר כזה בעולם
כל הזמן עולה, אין, אי אפשר, כי אז הוא יהיה יחיד, כולם יתקיעו רק בדבר אחד, וזה לא יכול להיות. לכן, אם אתה מסתכל, אם את מסתכלת צופיה, בנתונים, ויש נתונים באינטרנט אפשר לראות, יתברר לך דבר מוזר, שהנדלן, שמתחילים נניח משנת 1950, קודם לא היו נתונים כמעט, ועד היום הוא התנהג פחות או יותר כמו הבורסה, פחות או יותר כמו איגרות החוב שדיברנו עליהן. כלומר, לאורך זמן, אתה לא רואה יתרון לנדלן, אתה לא רואה. יש בזה, יש בנדלן כנראה יתרון נפשי, אתה רוצה ארבע קירות, אתה רוצה יציבות, אתה רוצה משהו שאתה יכול לראות בעיניים. אבל אם אתה מסתכל מבחינה של השקעות לאורך כל השנים, לאורך 70 שנה, 50 שנה, יתברר לך שהשקעה בבורסה, בתיק מפוזר, תיק מפוזר, מה שנקרא תל אביב 125, או בארצות הברית S&P 500, בבורסה בסטוק אקצ'יינג של ניו יורק. אם אתה קונה אותם גם כן ל-50 שנה, אתה תרוויח דבר דומה, אתה תעלה באותו קצב. אבל אתה יודע, קשה למדוד את התועלת הנפשית בזה שבן אדם אומר, יש לי דירה, יש לי דירה נוספת, יש לי ארבע קירות נוספים, זה כנראה יתרון פסיכולוגי שמישהו אחר יכול למדוד וליהנות ממנו. כן, קובי. תודה. יש לנו אמיץ, משה ירון, שרוצה לשאול שאלה בקולו, אז משה, שלחתי לך בקשה לפתוח את המיקרופון. משה. של ישראל השנתי. משה? כן. אם תוכל בבקשה, תוכל בבקשה לשאול את השאלה מחדש? כן, התל"ג של מדינת ישראל השנה, בשנים האלה. רק שנייה, אני, קובי, אני, ברכה לי התמונה, על מה אני לוחץ? לא, בסדר, אתה, אתה רואים אותך. רואים אותך ושומעים אותך. אתה שומע אותנו? פחות טוב. רגע, איפה, איפה אני לוחץ לחזור לזום? תסתכל, יש לך, למטה תפריט כזה, ויש שם, את הלוגו של הזום. תלחץ עליו פשוט. לוגו כחול של זום, כחול לבן. תפריט למטה במחשב. נולדת מוקדם מדי. קובי, בוא נעשה שני הפסקה ותגיד לי איך נכנסים לזה חזרה. תראה, בגלל שאנחנו בשידור, אז כל עוד אתה שומע אותנו ואנחנו רואים אותך, הכל בסדר. בוא נמשיך ככה, אם תהיה בעיה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו שאנחנו ברדיו. לא, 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 החזרתי, החזרתי את עצמי. אני, אני, יש טכנולוגיה גדול, אני, תראה. כאילו. טוב, אז מה הייתה השאלה של משה ירון? אני חוזר עליה. מה התל"ג של ישראל וכמה החוב שלנו היום? אוקיי, התל"ג של ישראל הוא 1,800 מיליארד שקל. 1,800 מיליארד שקל. פעם זה היה 500 מיליארד דולר, היום זה קצת פחות בדולרים, כי הדולר הגיע ל-4 שקלים, אז נמדוד בשקלים, כי זה מה שצריך לעשות, 1,800 מיליארד. החוב שאלת, החוב הוא 60% מזה. כך 90% מ-1,800, זה החוב של מדינת ישראל, שזה נחשב לחוב לא גבוה יחסית לעולם, אבל גם לא נמוך. זה סכומים גדולים שצריך להחזיר, ורצוי להוריד ולהוריד את, את היחס הזה, בין החוב לבין התוצר, כדי שנהיה יותר חזקים, יותר יציבים, כדי שנוכל לצאת ממצבים כמו המצבים האלו, הנוכחיים, ביתר קלות. אתה אומר שיש לנו 20 מיליארד דולר בקופה. 200. אנחנו לא מחזירים חלק וחוסכים ריבית. תראה, ה-200 מיליארד שבנק ישראל אוסף, זה לא חלק מהחשבון שעכשיו אמרתי, זה נושא של מדיניות מוניטרית, שזה נושא אחר לגמרי, ובכל מקרה, תדע לך, שזה אחד המשתנים החשובים
כאשר חברות הדירוג באות ואומרות, מה המצב של ישראל? האם היא תוכל לעמוד בחובות שלה? מה יקרה אם פתאום, נניח, מקרה שכל הייצור נעצר? אל תשאל אותי איך, משה, אבל נניח שכל העולם פתאום לא רוצה לקנות תוצרת ישראל. איך תייבא? איך תייבא דלק? איך תייבא חיטה? איך תייבא מכונות? איך תייבא ציוד? בעזרת הכסף הזה שמורזק ברזרבה. והרזרבה הזאת גם עוזרת, תעזור לישראל ועוזרת לישראל, וגם משפרת את הדירוג שלה ואת המעמד שלה בעולם. לכן לא הייתי נוגע בכסף הזה. תודה רבה. תודה. דרך אגב, משה, זה בדיוק כמו החיסכון שלך, גם לך יש הרבה חיסכון. אז מה, אתה מבזבז אותו? תודה רבה. יש לי עוד שאלה. בבקשה. קובי, אפשר לשאול? קובי? כן, בבקשה. אנחנו זוכרים את המלחמות לדורותיהן, ששת הימים, פחות, יותר. מה לדעתך הסדר גודל של אורך מלחמה שאנחנו יכולים לעמוד בה בלי לחטוף חזק? מדברים איתנו על מלחמה מאוד ארוכה, הרבה חודשים, מישהו אמר 9 חודשים, כל מיני מספרים כאלה. המשק שלנו יכול לעמוד באורך מלחמה? תראי, תמר, אלה שמדברים, היום דיבר נדמה לי שר הביטחון בממדים האלה של חודשים. א', זה גם איתות לצד השני, חברים, יש לנו אורך נשימה, אנחנו מספיק חזקים כדי לעמוד במלחמה ארוכה, ארוכה מאוד, אם זה בצפון ואם זה בדרום. זה א', איתות כזה. נכון שזה נשמע היום ונורא, אבל אנחנו נעמוד בזה, אנחנו נעמוד בזה, זה לא תהיה ברירה אחרת. אין מה זה אפשרות לעמוד. אם זה יקרה, אנחנו נעמוד בזה, כי א' לא תהיה ברירה, וב' המשק הישראלי הוא מאוד גמיש, הוא ידע להתאים את עצמו למצב כזה של מלחמה, אם זה בדרום, אם זה בצפון, למלחמה ארוכה, אני לא חושב חודשים, אבל מלחמה ארוכה, כי ראינו כמה שהוא גמיש. את יודעת, אני אספר לך סיפור, תמר, במלחמת לבנון השנייה, שזה היה 2006, קיץ 2006, אני זוכר שתמיד כל מלחמה היה לי מאמר קבוע, שפרצו מבצעים גדולים, מלחמות, ניסה לעזה, מלחמה בצפון, היה לי מאמר כזה כמעט קבוע על הנזק היום שיגרם למשק. על זה שעובדה, תראי, כל הצפון מופצע, את זוכרת, כל המתקנים של הדלק, של האחסון, של נמל חיפה, והצפון הוא חלק מרכזי בכלכלה. ואז עשינו את החישובים, אני עשיתי חישובים, מה הנזק, לכמה זמן, איך התוצר ירד, איך הצמיחה תיפגע, איך ההבטלה תעלה. וראה זה פלא, חלף חודש, והיו הרבה מתחים כבדים על הצפון, היו. חלף חודש, והמשק חזר לעצמו במהירות, חזר לעצמו, קרה שבמספרים, אולי זה היה אפילו יותר מחודש, כאשר במספרים כמעט לא ראית עקבות למלחמה הקשה הזאת שהייתה, מלחמת לבנון השנייה. ואז אמרתי לעצמי, משהו השתנה. המשק הזה כל כך חיוני, כל כך חזק, כל כך גמיש, מדבר על המגזר הפרטי, שהוא יודע לשנות עמדות, להחליף מצבים, למצוא שווקים חדשים פתאום באודו ובסין במקום באירופה, לייצא בכל זאת, לעבוד בתנאים קשים מאוד אפילו תוך כדי הפגזות. כלומר, אני חושב שנוכל לעמוד בזה גם במלחמה ארוכה. נוכל. כמה ארוכה, תאמר, מי יודע, מי יודע כמה ארוכה. אני חושב שגם אלה שהכי למעלה לא יודעים. אולי תגיד מילה על חשיבותו של הנגיד וההמשכיות של אותו נגיד בתפקיד של הנגיד. כן, זה גם שאלה מצוינת. אם היה לנו ראש ממשלה נורמלי... לא נורמלי? אני איתך. היה לנו ראש ממשלה סביר, שבאמת אכפת לו מהמדינה, שבאמת אכפת לו,
הוא היה עושה דבר פשוט עכשיו, יוצא בכל ה... ממקום ההכזות המגוחכות שלו, כמו ביום שישי בערב, בליל שבת, זה הדבר מזביע בפני עצמו, היה אומר, אני מעריך לנגיד את הכהונה בעוד 5 שנים, זה נגיד טוב, נגיד שעשה את העבודה, שנלחם נגד האינפלציה ולא פחד לעלות ריבית, שיש לו מעמד בעולם, שהוא מכיר את השטח, שמכיר את הבנקאות, שמכירים אותו כבר בעולם, לוקח זמן עד שמכירים אותו, לא כולם זה יעקב פרנקל, כן, שהוא מוכר, לא, לא כולם, ויש לו עמדה, וכל המשק הפרטי גם נותן לו גיבוי, וכל האנשים, תן את הוודאות הזו, תבוא ותגיד אני מעריך את אותו לעוד 5 שנים, אבל הוא לא עושה את זה, הוא לא עושה את זה. עכשיו בגלל הממשלת כאילו חירום, אז הוסכם שלא משנים עכשיו ברגע זה, אלא מעריכים ב3 חודשים, אבל מה זה 3 חודשים? זה ברווז תולע, זה אחד שאומר אני עוד מעט גומר, אני כבר לא מסתכל על טווח ארוך, אני מסתכל על 3 חודשים, אז אני אולי לא יעלה את הריבית אם צריך, כדי למצוא חן בעיני הציבור, כי עוד 3 חודשים אני הולך. זה דבר רע מאוד. ואם היה לנו ראש ממשלה שאוהב אותנו, הוא היה עושה את זה עוד היום. מעריך בעוד 5 שנים. לאמיר ירון, לא אמרנו את השם שלו, נגיד בנק ישראל אמיר ירון. פרופסור אמיר ירון? פרופסור אמיר ירון, נכון. אז ניקח עוד שאלה מהקהל. לפי דבריך, מדוע אנו זקוקים להעברת כסף או כספים מידידינו האמריקאים? לא, לקבלת כסף הוא התכוון בטח, למתנות. תראה, אלו אמרנו גם שהגירעון עומד להיות גדול מאוד. גם בלי שאנחנו נהיה סופר פזרנים, גם בלי זה, הגירעון יגדל כי ההכנסות יורדות, ההוצאות עולות, וזה לא טוב, לא טוב למעמדנו בעולם, לא טוב לריביות שיעלו, לא טוב להורדת דירוג האשראי, זה לא טוב, זה כמו חוב של משפחה, מי שרוצה שיהיה לו חוב גדול, אף אחד לא רוצה. אז באה המעצמה, למזלנו, שאנחנו האמת תלויים בה לא מעט, רואים את זה עכשיו, ואומרת, ניתן לכם מענק מיוחד, ניתן לכם עוד עזרה, ניתן לכם מיליארדי דולרים, גם כדי שיהיה לכם לרכישת נשק, וגם כדי לעזור לכם בגירעון הגדול שאתם נכנסים אליו. אז למה לא לקחת? למה לא לקחת? נותנים לך מתנה כזאת גדולה, מהידידה הכי גדולה, מהמעצמה הכי חשובה, שעצם ההימצאות שלה במזרח התיכון, דרך נושאת המטוסים וההימצאות של ביידן, זה גם נושא כלכלי, גם, אנחנו מדברים כמובן זה צבאי, אבל בעיקר גם כלכלי, שכל אחד עכשיו, קובי ותמר, כל אחד עכשיו שרוצה לעשות איזה עסק, מנסה לייצא לצרפת, יודע שמאחורי ישראל הקטנה עומדת מעצמה גדולה, שנותנת לה גב, שעוזרת לה, שבה הם נושאת מטוסים, שהנשיא בא לכאן, שמוכן לתת מיליארדים, עוברים 10 מיליארד, עזרה לישראל, ואומר, אוקיי, אני כן אעשה הסכם עם המפעל הזה בבאר שבע, ל5 שנים, ליבוא ממנו של סחורה. למה? כי למרות שהיא קטנה, ולמרות שהיא הותקפה, בכל זאת יש לה את הגב של המעצמה הכי גדולה בעולם, אז היא כן חזקה, היא כן תשרוד, היא כן תתגבר בעזרת המעצמה הגדולה. לכן זה כל כך חשוב, גם היחסים, גם הכסף שמגיע, גם הצי האמריקאי וגם הנשיא, הכל ביחד. תודה. אפשר לפתור את הבעיה של הפלסטינאים בעזה בהמון כסף? לנייד אותם למצרים בשביל מאות אלפי דולרים, לנייד אותם למקום אחר, לארצות שצריכות כסף. תראי, לנייד למצרים זה קל להגיד כאן, את אומרת ואני שומע, אבל המצרים לא רוצים. המצרים... לא, בתמורה לכסף, אולי הם כן ירצו? אני קורא את הדברים האלה, אבל אני קורא גם מה שהמצרים אומרים.
אתה לא רוצה להכניס אליך הביתה חצי מיליון או מיליון אנשים שאתה לא רוצה אותם. לא, אני לא רוצה להרחיב את הדיבור למה, זה ברור מאליו. הם לא רוצים, לא רוצים את זה. עכשיו, אנחנו במצב מאוד רגיש עם מצרים, זה השלום הכי חשוב שלנו באזור, הכי חשוב, שהחזיק מעמד ברציפות הכי איומות אצלנו ואצלם, רבין וסעדת, והחזיק מעמד במלחמת שלום הגליל הראשונה והשנייה, שלום הגליל, מלחמת לבנון הראשונה והשנייה, ובעוד הרבה, בעוד הרבה מצבים, והוא המתווך היחידי המצרים בינינו ובין העולם הערבי, אז גם ירדן בעצם. אז אנחנו יכולים לעשות את זה למצרים, לפתוח את הגבול ולהכניס אליהם אנשים שהם לא רוצים? בלתי אפשרי, זה לא יכול להיות. עכשיו בקשר לדבר השני שאמר תמר, האם אפשר לקנות את הרצועה בכסף? נכון, גם שאלת את זה, את הרצועה עצמה, בעשרות מיליארדים של העולם, של ארצות הברית, שלנו. זאת אומרת, מזכירה לי תמר, את אותו ראש ממשלה, הקרוי נתניהו, שזאת הייתה התזה שלו. ומה הוא אמר? הוא אמר לפני שבועיים, לפני שלושה שבועות, לפני שנה, כבר חמש שנים הוא אומר את זה, הם מורתעים, החמאס מורתע, הוא לא רוצה להרוס את הכלכלה שהוא בנה, לכן אני אתן לו אישורים לעוד עובדים, ומזה הוא ירוויח כסף, החמאס עצמו, כי הוא מקבל תדעי לך 600 שקל לחודש, מכל פועל שנכנס לישראל, הוא לוקח מס. וגם אני אתן לו כסף פטרי במזוודות, 30 מיליון דולר לחודש, שיהיה עובר אליו, וכך אני אקנה את הערבים האלה בכסף, ואז הם השתקו. הוא אמר איזה שבועיים לפני המלחמה, זאת התזה שלו, זאת התזה הארסנית המזעזעת שלו, שאמרה אין סיכון מהחמאס, אני קונה אותו בכסף, אני קונה אותו בבניינים שהוא בונה, אני קונה אותו וקונה אותו, והוא מורתע והוא מפחד. כלומר, אסור לנו ליפול במלכודת הזאת, שאתה יכול בכסף לקנות ארגון רצחני נאצי, ארגון רצחני נאצי, כמו הארגון הזה שראינו אותו. לכן, אני לא חושב שאפשר לקנות אותם בכסף, צריך לעשות שם דברים אחרים. תודה. נעבור לשאלה הבאה. אבי מציין ש... רגע, אני פותח את אמרת המיקרופון. אבי מציין שהדוח האחרון של מודי'ס, כן, פורסם בתחילת המלחמה ולא ניתנה לכך התייחסות בתקשורת, אם אתה יכול לדבר קצת על המשמעות שלו. תראה, היה, נכון, היה דוח, נכון, הוא צודק, היה דוח בתחילת המלחמה שמה אפשר לעשות, אפילו שפורסם המדד האחרון שירד ב-0.1 אחוז, לא הייתה איזה שום ידיעה בטלוויזיה, מה אפשר לעשות? הטלוויזיה עסקה כמובן בדברים אחרים. נכון, מודי'ס באמת היה לו דוח, וגם עכשיו יצא דוח נוסף, ממש אתמול, של חברת דירוג אחרת, שאמרה שיש לנו אופק שלילי לדירוג, כלומר, לא נגע בדירוג, הם לא נגעו שניהם בדירוג, אבל הורידו את הציפייה קדימה. יכול להיות לך אופק חיובי, כלומר שאולי נעלה לך, יכול להיות אופק ניטרלי, ויכול להיות אופק שלילי, והם הורידו את זה, החברה שפרסמה אתמול, הורידו את זה לאופק שלילי, אבל הם לא עשו עדיין צעדים קשים של הורדת הדירוג עצמו, וגם הם לא עשו את זה אם אנחנו נתנהג באחריות, כמו שאמרתי בתחילת השיחה שלנו, ולא נפרוץ יותר מדי את הגירעון, ויותר מכך, נציג תוכנית שאומרת, אוקיי, הגירעון הנוכחי יהיה גדול, נניח 10%, פעם אני זורק מספר, אבל יש לנו כבר עכשיו תוכנית, כבר עכשיו התחייבות, שנוריד אותו באופן הדרגתי, מ-10 ל-8, ל-6, ל-0, או ל-2%, תוך 3 שנים, יש לנו תוכנית כזאת, לא סתם אנחנו מוציאים עכשיו כסף, זה חד פעמי, אבל אנחנו נוריד את זה, אנחנו לא נשאר ברמות הגבוהות הללו, וככה חברות הדירוג יקבלו את הביטחון שיש פה אנשים רציניים, ואז הם לא יורידו את הדירוג. טוב, אנחנו יורדים למיקרו. כן. צריך להתייחס גם לשאלות. איזה מניה לקנות?
יש הטוענים, יש הטוענים שבמצבי משבר כדאי לקנות זהב. האם זה נכון ומעשי? שמע, אני עוקב גם אחרי הזהב. הזהב כבר היה ב-600 דולר, ב-1200, ב-2000. עכשיו הוא קצת מעט 2000 נדמה לי. איך אפשר להתייחס בכלל להשקעה כזאת? זה כל כך, כל כך ספקולטיבי, כל כך תלוי בכוחות אדירים שמנהלים את זה, מעצמות, אם זה, אם זה, אם זה דרום אפריקה, או אם זה, או אם זה רוסיה, או אם זה כל מיני קורי זהב, אותו הדבר גם כסף במתכות כאלו. אם נותר לי להמליץ, אני לא הייתי נוגע בדברים האיזוטריים האלו, בהשקעות כאלו, אלא אם מישהו רוצה לבוא ולהגיד, אוקיי, אני לוקח 2% מהנכסים שלי ומשחק איתם בדברים מסוכנים, כמו זהב, כמו כל מיני מטבעות וירטואליים, אבל 2%, יודעים מה? 0.5%. אבל כדי לשחק, אבל זה לא דבר שאנשים סולידיים עוסקים בו בכלל. ואנחנו סולידיים, לא? משתדלים. משתדלים. יש כמה שאלות שחוזרות על עצמן, אז בעיקר בנוגע להשקעות, למה לעשות עם השקעות לטווח קצר, עם אגרות חוב לטווח קצר, בשנה, 3 שנים, 5 שנים, לא 10. אוקיי, אז גם היום, הסתכלתי גם על זה, והמקם, המלווה קצר מועד, זה מוצר שנמצא, שקל מאוד לקנות אותו, הוא מאוד בטוח. מה זה מלווה קצר מועד? בעצם אתה מלווה כסף לבנק ישראל, זה חלק מהמדיניות המוניטרית שדיברנו עליה טיפה, וזה כסף שאתה משקיע אותו לשנה, בדיוק לשנה. אתה יכול היום לדעת בדיוק באיזה יום מוחזר לך הכסף, וגם שם, הריבית, אני אסתכל בדיוק, הריבית היא מכאן לשנה, 4.3% ברוטו, שזה 3.6% נטו. כלומר, אתה יכול להשקיע את הכסף, אבל אתם יודעים, לשים 100 שקל היום, לקבל בעוד שנה נטו, לאחר המיסוי, 103.6. זה הדבר הכי סולידי שיש. יש גם דבר דומה לזה, שקוראים לו קרנות כספיות. זה דבר דומה, זה גופים גדולים שמאחדים את הכסף של כולנו, והם עם הכסף הזה קונים מקאמים כאלה, מה שאמרתי, לטווח גם של 3 חודשים, 6 חודשים, ומחליפים את זה, וגם יש להם הרבה כסף, אז הם מקבלים ריביות גבוהות בבנקים על הפקדונות שלהם, ושם אתה יכול לקבל אולי קצת יותר ממה שאמרת. אולי קצת יותר. וגם כן רמת סיכון מאוד נמוכה. אלה מכשירים לטווח קצר שאתה יכול להתעסק איתם. אחרי זה, אתה כבר נכנס לעולם של אגרות החוב. אז כמו שאמרתי שיש אגרות חוב ל10 שנים, יש גם ל3 שנים, ול5 שנים, ול2 שנים, ולכל טווח. אתה צריך פשוט לבקש את הטווח שנראה לך, והריביות יהיו דומות למה שאמרתי, ומה אמרתי? אמרתי 4.4 ברוטו ו3.7 נטו. פחות או יותר, אני לא יכול לדייק על כל השנים הללו, אבל אלה בערך התשואות או הרווח שתקבל, לכל טווח כמעט. תודה, יש כמה שאלות לגבי עליית הדולר. האם זה טוב, איך זה טוב או לא טוב לאדם הפרטי, והאם זה טוב או לא טוב למדינה? תראה, הדולר, תמיד רצינו, התעשיינים, היצואנים רצו דולר חזק, הם רצו לקבל עבור כל דולר שהם, של ייצוא, במקום 3.5 שקלים, 4 שקלים, זה יותר טוב, אתה מרוויח יותר, אתה רוצה גם לייצא יותר. אבל מצד שני, מבחינה של המדינה, גם היבוא מתייקר. ואם היבוא מתייקר, אז המכוניות מתייקרות, והנסיעות לחול מתייקרות, וכל מוצרי המזון המיובאים מתייקרים, וכל חומרי הגלם מתייקרים, אין לנו חומרי גלם בישראל. כלומר, לעליית הדולר, באופן חד כזה, כמו שקרה לנו, זה 4%, בנוסף ל-10%
של השנה עד אוקטובר, עד המלחמה, עד 7 באוקטובר, שזה בגלל ההפיכה המשטרית, זה יותר מדי, זה 14% בשנה עד עכשיו, וזה יותר מדי, זה צד פריף מדי, זה גם נגרם עקב כל מה שקרה עקב ההפיכה המשטרית, שבכלל שכחנו שהיא הייתה, והיא הייתה, וכל הסכנה של וכל הבריחה של ההייטק, של השקעות בהייטק, של חברות שלקחו מכאן כספים והוציאו, בגלל הסכנה של ההפיכה המשטרית, בגלל הסכנה של החלשת בית המשפט, כל הדברים האלה ביחד גרמו לפיחות של כ-14% בתחילת השנה, וזה כבר רע, זה יותר מדי. פיחות רגיל, נמוך, בגובה האינפלציה, 3% לשנה, סביר, אבל לא 14. ומה אני יכול לקוות? שהדולר גם יסתובב ולא ימשיך לעלות, אלא ילך לכיוון השני. אז בהמשך למה שאמרת, מאיר שואל, כיצד מתייחסים לעליית הדולר במניות המושקעות בדולרים? תראה, אם אתה קונה, זרקתי ככה באמצע את המושג S&P 500, שזה הדבר המקובל ביותר, הבטוח ביותר, שאתה קונה בעצם את 500 המניות הגדולות בניו יורק סטוק אקסצ'יינג', זה הכי גדול, זה אתה בעצם קונה חלק בכלכלה האמריקאית, אז אתה חשוף לשני סיכונים, סיכון אחד, סיכון של המניות, אתה יודע אם המניות ימשיכו לעלות בארצות הברית, אולי הן כבר גבוהות מאוד, דרך אגב די גבוהות, האם הן ימשיכו לעלות? אתה לא יודע, בטח לא לטווח קצר, זה סיכון ראשון, אולי הן גם ירדו, מרגע שאתה קונה, פתאום הן ירדו. סיכון השני זה סיכון המטבע, שדיברנו עליו, זה שני סיכונים, אתה קונה משהו שבעצם הוא בדולרים, כלומר לקחת שקלים שלך, אמרת, הפכת אותם, אמרת אותם לדולרים, ועם זה אתה קונה את המניה, את המדד הזה שקוראים לו S&P 500, ועד יש לך סיכון של המטבע, האם הדולר ימשיך לעלות, ואז אם יש לך השקעה בדולרים, זה טוב לך, אבל אם הדולר פתאום יחזור ל-360, אם הוא יחזור ל-360, אז כל הרווחים שלך מהעלייה של המניות, אם הייתה, תימחק בירידה של הדולר. קובי, העולם, מאיר שאל, העולם מלא תיקונים, העולם לא בטוח, עולם ההשקעות לא בטוח, העולם שלנו לא בטוח, ואיך תמר ברוש אמרה בהתחלה, לעולם ישליש אדם את כספו. אז אתה עושה חלק בזה, חלק בישראל, חלק בחול, חלק לטווח ארוך, חלק לטווח קצר, חלק גם בנדלן אם אתה יכול, זה גם השקעה לא קטנה, או בחלק מנדלן, וככה אתה מפזר את הסיכון, אתה לא יותר חכם מכל משקיע אחר בעולם, לכן אתה מפזר. תודה. ליליאנה שואלת לגבי אגרות חוב, היא שואלת, אומרת, ריאלית זה הפסד, אך אל מול האינפלציה זה לא הפסד? אני חושב שאני מבין למה היא התכוונה. אמרת יאנה? ליליאנה. ליליאנה. אני חושב שאני יודע למה היא התכוונה. היא התכוונה, אני מקווה, אם לא שתתקן אותי, שאם אתה מקבל 3.6% זה נומינלי. עכשיו אם האינפלציה תהיה, נניח, או בישראל או בארצות הברית, אמרנו שזה דומה, נניח 2% לשנה, וזה מה שאני מקווה שיהיה, לא יותר, אז כמה אתה מרוויח בסוף ריאלי? קובי, נכון? 1.6, נעשה את זה בחיסור פשוט, למרות שצריכים, כמו שלמדנו במתמטיקה, לפלק אחד בשני, אבל זה מספרים קטנים, אז זו אותה תוצאה כמעט. אז אתה לא מרוויח 3.6 ריאלי, אתה לא, האושר שלך לא גדל ב-3.6 ריאלי, אתה יכול לקנות יותר מוצרים ב-3.6% לשנה, אלא רק ב-1.6, כי האינפלציה, כי הפערים עלו ב-2%, אבל זה המצב, חברים, זה האחוזים, זאת המציאות,
וצריך גם לזכור שרק לפני זמן קצר, לפני שנה, אפילו פחות משנה, לא היו כאלה אחוזים גבוהים בשוק, לא היו. היית מקבל 0% על השקעה לכמה שנים, 0, לא יותר מ-0 או 0.5. עכשיו זה יותר גבוה. וכדי להסביר מה אני מתכוון בתשואה, זה ריבית דריבית, זה ריבית דריבית, זה לא 3.6 ל-10 שנים, זה 3.6 כל שנה, וצריכים מחשב ולעשות את החשבון, 3.6 בחזקת 10, עושים את זה 1.036 בחזקת 10, ואז רואים איזה ריבית דריבית אתה מקבל בסוף ה-10 השנים, כמה ה-100 שקל למה הם הפכו. טוב, זה כבר שיעור ממש באימון. ליליאנה, אם קיבלת תשובה, אז נשמח שתגיבי. טוב, בוא ניקח עוד שתי שאלות. מה דעתך על השקעה בסקטור הטכנולוגיה, בינה מלאכותית, שבבים, איך יוצא בזה? תשמע, עד לפני, נכון, בערך, אני יודע, שנתיים, השוק הזה רק עלה. השוק נקרא לו הייטק, עוד לפני שידענו את המילה בינה מלאכותית, עלה ועלה ועלה וחברות הונפקו במיליארדים וזה היה רק כיוון אחד. ואני כמובן גם אז ניסיתי לומר לאנשים, כולל הכי קרובים אליי, שזה לא לעד, זה לא לעד. אם תישארו מספיק זמן אתם תחוו גם ירידות חדות. ובאמת היו מפולות בחברות האלה, בחברות ההייטק והסטארט-אפ, שהיו מיליארדים ופתאום נשארו גרושים. זה כבר היה, ראינו את זה, זה כבר קרה דרך אגב גם, קראו לזה אז חברות ה-dot-com ב-2001, היה אז מפולת גדולה, אחרי עלייה חדה. אז קובי, האם אחרי כל הדיבורים שלי על סולידיות, אני יכול לבוא ופתאום להמליץ על חברות בינה מלאכותית, האם אני יודע כמה הם יעלו, עד מתי הם יעלו, מי יעלה ומתי הכל יתמוטט. אני לא יודע, אני לא יודע את הדברים האלה, אף אחד לא יודע. לכן, לעולם ישליש אדם את ממונו. אפשר לשים גם חלק בזווית הזאת, אבל לא הרבה ולא העיקר, כי אלה דברים הרבה יותר מסוכנים ממה שאנחנו מדמיינים. לכן אמרתי, S&P 500, אתה בשוק האמריקאי כולו. אם אתה רוצה רמת סיכון גבוהה מאוד, גבוהה מאוד, של חברות מסוימות בבינה מלאכותית, אתה יודע מה, קח 0.5% מהכסף שלך ותעשה את זה. אבל, אלא אם אתה מאמר, ואתה מאמר גדול, אז אני כבר לא היועץ פה. אני כבר מרים ידיים. תודה. מה דעתך על סמכויות נגיד בנק ישראל, האם הן ריכוזיות מדי או במידה הנכונה? תראה, לא המצאנו כלום בבנק ישראל, הנגיד שלנו כמו הנגיד האמריקאי, כמו הצרפתי, כמו האיטלקי, יש לו סמכויות דומות, אצלנו יש דבר אחד מיוחד בחוק בנק ישראל, שהוא גם היועץ הכלכלי של הממשלה, זה לא קיים במדינות אחרות, זה נעשה מסיבות היסטוריות בשנת 50 כבר, כי היה אז נגיד מאוד חזק דוד הורוביץ שרצה סמכויות, אז הוא רצה להיות גם היועץ הכלכלי של הממשלה, אז הוא יועץ כלכלי, אז הוא אומר מה שהוא אומר, רוצים מקשיבים לו, לא רוצים, זה הופך להיות ידיעה בעיתון, אבל התפקיד המרכזי שלו, של שמירה על אינפלציה נמוכה, שמירה על יציבות הבנקים, שני הדברים הכי מרכזיים, עזרה או עוד מטרה, עזרה ועידוד של צמיחת המשק, זה שווה לכל הנגידים בעולם. הנגיד הישראלי לא שונה בכך. טוב, תודה. יש עוד הרבה שאלות, אבל אני אתן את רשת הדיבור לתמר, בבקשה. לא נהיינו יותר עשירים, נחמיה, אחרי השיעור הזה, אבל אולי נהיינו קצת יותר זהירים. זה ברור שבימי מלחמה אתה לא מוצא הרבה אנשים שמאמרים, אלא אם כן יש להם סכומים בלתי מוגבלים. אז זה רק מעורר סקרנות, לפתוח קורס בקתדרה,
לניהול הכסף, ואנחנו נעשה את זה. אז תודה רבה לך, תודה רבה לכם שבאתם, ונראה אתכם מחר. אוקיי, תודה לכולם, תמר, תודה לך, תודה לכולם. להתראות. מחר אנחנו עם עופר שלח, אני מעלה את הפרטים, ביחד עם שיר, ערב נעים. תמר ואור ירח ומנגינת כינור תקסים את הלב עולה בצליל רועד בוקע ממיתרים נשפך כאב נגן כינור נגן שיריך והשקט סביב